ברוכים הבאים לאירוע של הרצאות מהכובע, מתנצלים מראש על האיחור, יש לנו קצת בעיות. אני רוצה להציג את המרצים שלי לאירוע הזה. מרצה? רק אתה רוצה לדבר? טוב, נו, אז חבר'ה תסלחו להסתפק בדוקטור דוקטור רועי צזנה. ובינתיים תעלה ותבוא אושיית אייקון ידועה, חדש נבנצר. והמרצה השלישי שנעלם לי כרגע, סמבה. שי פרצ'יק. אז מה שהולך להיות לנו כאן, אתם נתתם רעיונות, שמתם בכובע, שכתבתם לי בפייסבוק, שלחתם מיילים, רעיונות לכל מיני הרצאות הזויות יותר ועוד יותר, וממש מה לעזאזל חשבתם כשכתבתם את זה. אני הולך להוציא את זה מהכובע, תדמיינו שזה כובע, לפי הסדר, ופאנל המרצים המכובד הזה, נגיד, נצטרך להרצות על זה. אז בואו נתחיל. סרטי מלחמת הכוכבים הבאים של דיסני, כמה גרועים הם יכולים להיות? בבקשה. אחד. אוקיי. נראה לי שהדרך הכי טובה לתקן את הסוגיה הזאת זה לעשות פה איזשהו תרגיל דמיון מודרך. כאילו, איזה מין מרקחה תצא ממשהו שקורה ביקום של סטאר וורס, הפיקו אותו באולפני דיסני וביים אותו ג'יי ג'יי אברהמס. בוא נגיד ששלושה סטודנטים בג'די אקדמי מתעוררים באיזה כוכב טרופי אחרי שהספינה שלהם התרסקה. מסיבה לא ברורה הם מתחילים לרקוד ולשיר. ומהיער יוצאים מלא מלא חייזרים באנימציה תת-ממדית ממש ממש מושקעת ומצטרפים אליהם. ואז בסוף, כשהם מסיימים לשיר, במקום להשקיע במאמצי הישרדות, מתפתח שם איזה משולש אוהבים בלתי אפשרי. ואז שניים מהם נורא בקלות חיים באושר ואושר לנצח, והשלישי עובר לדארק סייד בשם אהבה. באמת שזה מוכר לי מאיפשהו. יש גם שתי תאומות ג'יניות, שזאת אהבה של דארק ויידר להתאהב מחדש. לגמרי. והרבה, הרבה לנספר. בכלל הכל הזה, צריך לראות שם כמו אפל סטור. הוא אמר אבו. ג'י ג'י אבו, נו. כמובן, כיוון שזה אנימציה, זה מדובר בעברית, את הגיבור הראשית משחקת מיכל ינאי, ואת הגיבור הראשית משחקת סמוס ארי! לוק. I am your father. מיקי מאוס! הוא צריך רק לי אמיתי. למישהו עוד יש איזה רעיון? דת לגיטימית. מי בקהל שיש לו נגיעה אישית לנושא מתבקש לא להגיד כלום.
מתבקשת. תפיזם. אין ספק שזו קאט, גם היא די דומה לאלימינטי, יש כל מיני תקסים סודיים שצריך לעבור בשביל להיכנס לקאט. קודם כל התחלה לבחורה, או לעשות... הנה בחורה שהגיעה, והיא תחליף את הבחורה של הבמה. יאי, בפי, יש תקסים, פעם בשנה עושים מרתון. לא כמו, אתם לא מוכרים כפיים למה שהגיע. וכמו הדת היהודית, שהיא זה גם קאט, אז כאילו בגלל זה זה קאט, הם היו פעם נורא נורא גדולים, ואז היו צריכים ללכת למחתרת, אבל הם קמו מהאשז, ועכשיו הם חוזרו והקימו את מדינת באפי בבית ציוני אמריקה. על מה אנחנו מדברים? באפי אחת שזו דת. האם באפי, באפי התוכנית, באפי האישה, באפי הקהילה, באפי תעשו אותי. תשמעו, הקו בין קהילה לדת הוא דת, אגב סליחה, הקו בין קאט לדת הוא דת מאוד. בוא נגיד שאני נתקלתי גם בכאלה וגם בכאלה. אני חושבת שעיקר ההבדל בין קאט לדת זה כמה פעמים במהלך החודש אשכרה חוזרים הביתה לראות את ההורים, להבדיל מלשבת ביחד עם החבר'ה איפשהו ונגיד להקריב קורבנות לאנג'ל ולספייק. לכן אני חושבת שבגדול נכון לעכשיו זה יותר ברמת הדת. אני חושבת שגם בין השאר מאז באפי כבר קרו כמה דברים, ואז יש לנו כמה קטות חדשות. אני אתמול הייתי באיזושהי, בפאנל על בני הנפילים של קסנדרה קלר, שם ראיתי את הקאט החדשה עולה וצומחת. כלומר, בקטע הזה באפי זה פשוט כבר קצת פסה, לדעתי. יש בדופי את הספרן ההוא, לא? כן. ספרן ההוא! שי, זה אהבת נעוריי. הגבר שאחראי להתעוררות המינית שלי. זה נוכנות. מה אני אשתה להסמן? לא, אני סוף סוף מתפעל מזה שיש דמות מודל לחיקוי לאייקון. דמות מודל לחיקוי נפלא, יש את הקטע... יש ג'יפסט על המסתובבים, כמה אתם חיים בטאמבלר בימים האלה? יפה. אנשים, אתם באמת כאילו לא בקטע. anyway, אז יש את הג'יפסט האהוב עליי של ג'יילס וזנדר, שזנדר כאילו קורא את אחד מהספרים בספרייה, ואומר, כן, אני לא יכול פשוט להגיד ליברום עם צ'ילדרת, ואז הספר עולה באש, וג'יילס אפילו בלי להרים את הראש. זנדר, אל תדבר על הספרים בלטינית, בבקשה. ג'יפסט אלומי שכאילו מבין. מאפיין לג'יילס בצורה נהדרת. לא הייתה התעוררות המינית שלך? זה דברים מבוגרים יותר. כאילו, זה היה, אתה יודע, יש כל מיני אנשים שאחראים לכל מיני שלבים להתעוררות המינית. ג'יילס אחראים לזה שאני אגב, שהם מבוגרים ומבוגרים, ודרך אגב, ממוצע גילאים פה, כן, אחד השלבים הקשים של חיי היה כשקלטתי שג'יילס כבר לא עונה לגב להגדרה של גבר מבוגר, אלא אתה היית בדיוק מתאים לי מבחינת שכבת הגילאים. זה הוביל לאיזה שבועיים עבודה בדיכאון. I will be in my bank. I take what I can get. TMI, גלי. לא, אני כאילו, באמת יסלחו לי שאני הגעתי קצת ביקור, לא נדבר למה. כאילו, עוצות מהקורבן, לי אמרו שאנחנו בוחרים נושא ומאלתרים. לא, אני בוחר נושא, ואת מאלתרת. תגידי שזה יהיה ההפך, זה הגעתי כאילו. בסדר. זה מה יש לי. בבקשה, אם יש לך נושאים שהכנת מראש, אני אשמח. אז מה, לא, לא. היא תיתן את ההרצאה ואתה תיתן הכותרת. מעולה. כאילו, על מה שאנחנו רוצים? לא, לא, מה שכתוב כאן. מה שהקהל הנהדר הזה, הסובלני מאוד והיצירתי, ו... את צעיר מדי בשביל השיחות שלך. זה הרבה, יש מתאימים בקהל, רק שאני די מה אני צריכה, עד כמה אני צריכה לצוברת.
תורידו את היד, אנחנו לא רוצים לחטוף אחר כך מהנהלה. אוקיי. אז ההרצאות שלי באות עם הזרת NC17. אתה לא קראת אף פעם פאנשיקים, נכון? פשוט בבאפי. אני מבינה שלא יכול לומר להגיד את זה, כי אתה חושב שאף מפלצת שם לא מטופשת. אבל הם כולם מטופשות. אני חושבת, הוא לא חושב. ולפני זה הקטע הזה של סדרות, איך באפי הייתה מהסדרות הראשונות שבנוסף לביזון אוף דה וויק הצליחה גם לבנות ארק על פני עונה שלמה שהשתמש בעלילות הווילן אוף דה וויק. ובאפי אני חייבת לציין שלעניות דעתי הווילן אוף דה וויק או whatever it is שהם נאבקו בצורה נקודתית היה חלק מאוד משני גם מהעלילה וגם מהבניית העולם בכלל. כלומר, באפי הפואנטה שם הייתה יותר על הילדונת הבלונדינית שצריכה להיאבק במפלצות האלה אתם רואים שבאפי זו דעת יש לרבנים והם מתווכחים ביניהם על איך צריך לקיים את החוקים של הדעת. איך שקורת כתבי הקודם. ולכל דעת יש גם את הסנאטית שלה. אבל זה נכון. שבו אומר שהרעיון המקורי שלו היה כאילו היה לו איזה מין כזה פלאש של סצנה, הוא אמר, תמיד בסרטי אימה, יש את הבחורה הבלונדינית, כאילו בהתחלה את הבחורה הבלונדינית שצורחת ורצה, ואת המפלצת שהורגת אותה, וככה נפתח את סרט אימה. והוא אומר שהיה לו מין כזה, הוא ממש ראה את הסצנה הזאת בראש, של כאילו הבחורה הבלונדינית והמפלצת, רק שכאן מתהפכים, כאילו מתהפכים היום. ואז הגיעו הפנפיקים, והבחורה הבלונדינית והמפלצת הפכה למה שהפכה לדבר. Monsters have nightmares about. זה כאילו היה. אוקיי, כללים מסוימים בהרצאות מהקורה. זה עם המיקרופון מדבר. לא, לא באמת. אוקיי, אז אכן דעת. זה נראה לי מסכן. אוקיי, נושא קצת יותר קליל. דרג את כל הבטמנים הקולנועיים מהגרוע עד לגרוע ביותר. זה גם היה חלק מההתעוררות המינית שלך? זה וונדרפול. אנחנו לא יכולים להכניס את האדם ווסט. למה לא? קולנועי? היה סרט. היה סרט? כן, עם אדם ווסט. אז המקום האחרון בדירוג כבר... המקום האחרון זה הכי גרוע או הכי פחות גרוע? ומה אנחנו עושים עם הטרילוגיה של כריסטופר נולן? ג'ורג' קלוני, בתור בטמן. גיים אובר. האמת שכן, מישהו רוצה להרחיב? או, ג'ורג' קלוני או אדם ווסט, מי עוד יותר גרוע? יש ילד, בדיוק שני ילדים בקהל. כן, אוקיי, אני לא אתחיל כאן עם כל הרשימה כי היא באמת אינסופית, אבל מי כאן אמר בטמן ורובין? כן, כל הכבוד, זה סרט, כאילו, עזבו באמת, להתחיל להיכנס עכשיו ללמה הסרטים של בטמן הם גרועים, ולדעתי, דרך אגב, גם הסרטים האחרונים הם גרועים, עליותו של האביר האפל, אני לא יודעת אם אתם ראיתם, היה, אני לא זוכרת אפילו באיזה עיתון זה היה, שהיה כזה סליחות, והכתב התנצל על זה שהוא בהתחלה נורא התלהב מעלייתו של האביר האפל, הוא אמר שכאילו הוא לגמרי נפל בפח של האשליה שזה סרט טוב, וכמה שנים אחרי זה הוא רואה שזה סרט גרוע, אני מסכימה, אבל אם אנחנו הולכים יותר רחוק אחורה, בטמן ורובין זה באמת הכי גרוע. אם מישהו חושב כאן שבלי מיקרופון אני לא יכולה לתת את המחקה בטמן ורובין היה גרוע פשוט, כיוון שזה לא נראה כמו סרט, זה נראה כמו חבורה של ילדים שעושים קוספליי, מנסים לאלתר סצנות
היה מביך ברמות שאני התביישתי בשביל השחקנים. זה היה פשוט כן, זה היה כמו סיפורה של אנשים שעושים קוספליי, מנסים לעשות סרט חובבים, ובכל הכנות הסרטי חובבים והפקות חובבים שאני רואה כאן באופן קבוע באייקון, היו הרבה יותר מוצלחים ועם משחק הרבה יותר אמין מאשר בטמן ורובין בכל רגע נתון. הנה, אני נותנת למישהו אחר לדבר. להפקות של אייקון אין את התקציב לשוורצנגר. אם הוא רק עושה, הוא ראית אבריוון צ'יל. אני עושות יותר טוב. אני מעבד, יש לנו כסף, אנחנו פשוט נעשות גם לך. גרי, אפשר? אני עבד, יש לי את מיקרופון הדיבור. לא שזה יפריע לי להבין. טוב, פורסם אתמול בוויינט שלאחרונה הושמדו 8,000 טון תפוחי אדמה בארץ. במקום להשמיד, מה אתם הייתם עושים עם הכמות הזאת? אני בטוח שיש. אתם זוכרים את הסרט רטטוי? אתם זוכרים את הסצנה הזאת כשהמבקר אוכל את הרטטוי ופתאום יש פלשבק ורואים אותו כשהוא עכשיו ילד קטן והוא נזכר בטעם ובריח של האוכל שאימא הביאה לו. מסתבר גם שזה ביוטיוב, יש בדיוק את הסרטון, את הדקה וחצי הזאת, וזה זכה למאות אלפי צפיות. כולם חוזרים לזה כדי לראות את זה ולבכות. הייתי מכין רטטוי. הרבה רטטוי לכולם. אני הייתי מקלפת את כל 8,000 טון הזה, ומהטיפות עושה קוספליי. נשמע כמו דרך לגיטימית, עבר פורנות מטבח. כאילו הנושא השמיני, גרסת הפרוח אדמה? זה, אני מבין כזה. לא, אבל אגב, אתה יודע. מה? חקירה של מצח, מה שאמרת. אתה פשוט שם תפוח אדמה על המצח, ואז אין חקירה של מצח. יש לי תפוח אדמה גם בשבילך. לכל תפוח אדמה יש כתובת. אבל האמת, מה שרועי אמרת, זה נראה לי הגיוני. מי שכאן בצבא או בדק לאחרונה, העבירו את הטיפול ברופאים בחיילים ממרפאות אזרחיות, חזרה לרופאים הצבאיים, בגלל שיש איזה קטע קטן שרופאים אזרחיים נתנו לחיילים 15,000 גימלים יותר מדי ממה שצהל ביקש, וכנראה שהגיעו למסקנה שעדיף אולי לטפל בחיילים בתפוחי אדמה במקום. מה לא עושה? אוקיי, עכשיו תנחשו מה כתוב שם. רואי, אולי תכינה איזה כמה צורות מבלונים. פשוט הכנתי מראש שלט שיהיה לי לעת מצור. אני ניסיתי לצייר פרחים ופרפורים, הוא לא נתן לי. היא ניסתה בעצם לחשף אותך באהבה. אפי. במסוי כבר לא יודע מה זה עזר? אוקיי, עוד נושא אקטואלי. בבקשה. רוסיה פולשת לגרמניה מחר. מדע בדיוני או פנטזיה? אני
זהו, האמת שזה לא זה ולא זה, תראו בעצם למה. כאילו, למרות מה שהיה שם בפעם הקודמת, זה בהחלט לא היה כיף גדול. גרמניה זה... לא, גרמניה זה... צפון זה... תראה, בדיוק. אני רוצה לנצל את ההזדמנות כדי, זה פשוט הזכיר לי ספר שאני קראתי שלא כל כך מוכר. אני רוצה לנצל הזדמנות חגיגית זו כדי להמליץ על ספר שאני יודעת שלא הרבה בארץ קראו אותו, The Iron Dreams, מישהו כאן מכיר? לא, זה אגב גרמניה ורוסיה, מישהו מכיר? The Iron Dreams זה הספר שכתב סופר המדע הבדיוני הצעיר אדולף היטלר בארצות הברית בשנות ה-40 וה-50 אחרי שהוא היגר לשם כשהוא נכשל בתור אומן באוסטריה. ספר, יש בו הקדמה של אם אני לא טועה רוברט סילברברג שמדבר על החזון של סופר המדע הבדיוני הצעיר והמבריק הזה אדולף היטלר. וזה פשוט, זה ספר נפלא. אני חושבת שמי שבעצם כתב אותו זה באמת רוברט סילבר, נדמה לי, לא זוכרת, אבל הפואנטה זה שזה באמת כתוב כאילו אדולף היטלר, ספר המדע המגלי, כתב את זה. זה ספר מדהים, הוא מדבר על באמת עולם פוסט-אפוקליפטי שבו, עולם פוסט-אפוקליפטי שבו לא היהודים אלא היהידים, נגיד, השתלטו על העולם והחריבו אותו עד דק, ואז הגזע, לא הארי, אלא האירי, כן, כמובן נחלץ כדי להציל את העולם ממלטעותיהם של היהידים המרושעים שכבשו את כל העולם. ואני חושבת, אני אישית, אני לא יודעת מה איתכם, אני אישית לפחות חוזה עתיד מזהיר לאדולף היטלר, הסופר הצעיר והמבריק. אני רוצה להמליץ לכם על ספר מעולה, מצוין, מדהים, חשיבה חדש של גלעד דיאמנט, כדי שכולכם תקראו אותו. את שכחתי כבר את הפואנטה מקודם. זהו, רוסיה וגרמניה. דיברנו עכשיו על תפוחי אדמה, על השמדה של תפוחי אדמה. כן. אז כאילו, לא יודע אם אתם יודעים, רוסיה היא אחת היצואניות תפוחי אדמה הכי גדולות בעולם. את זה אתה אמרת. הוא אמר יצאניות. אני אמרתי יצואניות. אתם יודעים מה זה יצאנית? שימו לב איך מזלזלים בכם פה על הבמה. אתם יודעים להרים ידיים, אתם יודעים מה זה יבורנית? בקיצור, אז זהו, זה נשמע לי עילה מאוד מאוד הגיונית, אוקיי? שבגלל ההשמדה הזאת רוסיה תפלוש לגרמניה. השמדה, תפוחי אדמה, השמדה, גרמניה, טובים בזה? ולאחרונה גילינו שיש הרבה מאוד ישראלים בברלין. בישראל זה יותר רחוק. שי, תפוחי אדמה, לא קליפות, תפוחי אדמה. לא, של הקוספליי. כן, של הדס. אני חייבת לציין שכאילו אתה לא אוקיי, אתה ביקשת. אייקוניסטים, בעיות בזהות המינית. האמת שפה אין. לא, כאילו זה יפה, באמת. זה יותר צינור. עכשיו, אני אומרת. באייקון, כאילו, אנשים, אין להם בעיות עם זה, כי הם יכולים לקרוא מה שאין. בלי המחשה. ‫עתיד, אני... 34. ‫אני הייתי עם אייקון כבר הרבה מאוד, ‫והדבר היפה הוא שאני יכול לסרטט ‫חלק משני שלבי הגדילה ‫של גם אלה שיושבים את הדבר, ‫שלבי ההתפתחות המינית שלו.
אתה יודע, משהו חצי שנייה אני אתייחס לזה ברצינות ואחר כך זה יעבור לנו. רגע, לפני זה, יש עורכי דין בקהל? אבל כל התקשורת הזאת היא תקשורת חסויה, אני מבקשת. מישהו היה כאן אתמול בפאנל לאורחי הכבוד עם וולט וקלי? אז זהו, אנחנו שם, כל הפאנל היה באמת בנושא של דייברסיטי, במדע הבדיוני והפנטזיה. ואחד מהדברים שאנחנו דיברנו עליהם ועלו די הרבה, זה משהו שאני מאוד מסכימה איתו, זה שאני חושבת שבתוך הקהילה שלנו, בייחוד בארץ, כן, יצא לי להיות גם כמה בכנסים בחו"ל, בארץ מאוד מרגישים את זה, כל הקטע של זהות מינית ומגדרית והביטוי שלה, זה באמת משהו שיש לו המון המון קבלה, כלומר, מסתובבים כאן גברים בדרג או בקוספליי של נשים או בכל מיני מגוון של התבטאויות מגדריות על כל הקשת, ואני מרגישה שיש כאן באמת המון קבלה, אני לא חושבת שאני אי פעם, ואני באייקון מההתחלה, אני באייקון מאז שהיה, מתי זה היה? ב-97, סטארבקס 972, זה היה כאילו האייקון הראשון לפני שזה היה אייקון, אני הייתי כאן, כי אני זקנה, אז ממש, כאילו כל השנים הללו, לא חושבת שאי פעם נתקלתי במישהו שירדו עליו, לעגו לו, צחקו לו, גרמו לו להרגיש לא נוח בשל הזהות המינית שלו. מצד שלישי, אני סיס ואני סטרייטית, אז יכול להיות שאני מפוססת כאן משהו, אז אם מישהו בקהל רוצה לתקן אותי, אז אני אשמח לשמוע. סיס זה מישהי שהזהות המינית והמגדרית הפנימית שלו תואמת לזהות החיצונית שלו, כלומר אני אישה גם ביולוגית וגם מבחינת התחושה שלי. סיס זה אותו דבר. כן, כשהמין הביולוגי והמין של ההפישה שלך זה אותו דבר. כאילו, אני לא אישה בגוף של גבר, זה לא סיס. גם גברים הם סיסים. הם גם גברים יכולים להיות סיסים. לא, סיס זה טרנס וואי. אוקיי, אני אגיד, בואו, אני אתאר לכם סיס וטרנס ביולוגי. היה משחק מיום נורא משעשע עם מולקולות סיס וטרנס, גם של מגדר וגם קצת של כימיה, אז... אני רוצה לציין שאני קניתי את הלוח הזה בשבילי הבוקר. זה לא הבחורה היא שאשתי לשם שאתה פה? יש פה הרבה מאוד פחמנים, תיארתי רק ארבע, אבל יש... נכון. טוב שיש פה עוד מדענים בקהל. אני לימדתי את זה השנה ואני לא זוכרת, זה לא טוב. האתגר עצמה אווירה שולי פרטים בכימיה מי שרוצה. כן, אני צריכה כסף. עכשיו תראו. בסוף ההרצאה אנחנו מעבירים כובע בקהל, מה לדרום ולדרום. לא משנה, אוקיי, יש לנו הרבה מאוד פחמנים. עכשיו לפחמנים, פחמן יכול ליצור ארבע קשרים. אז הוא תמיד יוצר קשר או עם פחמן או עם מימן. אז הפחמן הזה יוצר קשר עם מימן וגם הפחמן הזה יוצר קשר עם מימן. אם הם באותו כיוון, הם סיס. והם לא באותו כיוון. לא, חמור. זה טאנס. וזה אייקון, כולנו חנונים. אז אתם עשיתם את זה, נכון? אני מודה על האמת שיצאתי פה עכשיו בור מוחלט, השאלה אם זה טוב או רע. זה מדבר על המבנה של מולקולה במרחב. אוקיי. הלאה. בסדר. אייקון כפלטפורמת פרסום תת-הכרתית לספרים חדשים שהמרצים הוציאו לאחרונה. שאלה אחת על הנושא הזה, תת-הכרתית? אני לא שמעתי, תחזור את זה על הפתק. הוא אמר, המדריך לעתיד. אתם יודעים כמה עותקים של המדריך לעתיד אני הספקתי למכור אתמול והיום? אחד. ואני רוצה להודות לאיש הטוב הזה שמימן חיתולים לבן שלי. זהו, צר לי. אני לא יודע, זה לא עובד, זה לא עובד. רגע, העותק האחד הזה זה אומר? בן אדם מתאים, כלומר, אני בהרצאות שלי תמיד מגיעה עם מצגת ואו רשימה של ספרים ואחר כך אנשים באים ולוקחים ממני את רשימת הספרים ותמורת תשלום צנוע, מר צזנה, אני אולי אהיה מוכנה, דוקטור צזנה. כן, הר פרופסור דוקטור, הידעתם
שבגרמניה, כל פעם שבן אדם מקבל תואר דוקטור נוסף, זה מתווסף לשם שלו. כלומר, בן אדם יכול להיות דוקטור, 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 פרופסור, ובימי הרחוקים, ככתבת טכנית וכתבת פרסומית, אני פעם עשיתי משהו על איזה הר דוקטור, דוקטור, פרופסור, וחשבתי שזה טייפו, שכתבו את הדוקטור פעמיים, אז כתבתי רק הר דוקטור, פרופסור אחד, וחטפתי שיחת צעקות הישר מגרמניה, על איך אני מעיזה לשכוח את אחד מתארי הדוקטור. גרמנית צעק עליי. וחזרה לנושא שלנו, אם היית נותן לי, כן, אם היית נותן לי את זה לפני ההרצאה שלי, אולי היית מצליח למכור יותר מה שרות, תגיד לך. עדת, גם לך יש ספר או שיעורים בתים לקדם? היו ילד, תעשו חברות באגודה, כן. יש שולחן פה. אוקיי, נושא הבא. הזומבים ככוח עבודה זול, בעד ונגד. אוקיי, אני נגד, אני חושבת שזה לא בסדר לנצל את האזרחים הכי חלשים בחברה שלנו. תחשבו על זה, אליהם מוח, הם לא יכולים לדבר, הם לא צריכים עסקות שירותים, אז כאילו נורא קל לזכור אותם, אבל בסופו של דבר אנחנו מנצלים פה נשמות מעונות, אוקיי? והם לא יכולים לצאת לאורך הצהריים, כי מה, אנחנו מוח, אנחנו לא רוצים את המוח שלנו, אז אני חושבת שזה נורא בעיון שהקפיטליזם שלנו נגיע לכזה מצב שאנחנו מנצלים זומבים. אני נגד. אני כל הזמן חושב רק על הקטע הזה בוורלד וור זי שהאנשים התחילו לשיר ובגלל זה כאילו ישראל נחרבה. הזומבים עברו מעל הגדר. ויש את הקטע הזה גם בסרט. כמה אנשים שם, כאילו הכל סבבה, חומה עובדת אחלה עד שהם מתחילים לשיר עוד יבוא שלום עלינו. ואז בשנייה הזומבים באים כאילו. בפעם הבאה פשוט פיתוח כל פעם. זה כמו עניין עם החלטין, לכן, בן אדם, לכן אני לא חושבת שזה מקומו של אינדיבידואל לקבל החלטות לגבי זומבים, אלא מקומה של הממשלה לקבל החלטות זומבים לגבי זומבים. בגלל שאם אחד מהמשפחה שלי היה זומבי, כמובן שהייתי הופכת עולמות כדי להציל אותו ולא לנצל אותו. אבל זה האינטרס של בן אדם אחד פרטי, וזה לא יכול להיות יותר חזק מהאינטרס של מדינה שלמה, ולכן על כנסת ישראל לקבוע מדיניות זומבים קוהרנטית לאורך כל הדרך, ולא להשאיר את זה לפרט לקבל את ההחלטה לבד. אני שאלת כבר משתיים, כבר משתיים. זה שהוועדה הזאת לא קיימת ב-The Walking Dead. Speaking of בלי מוח, האמת היא שבארצות הברית, כאילו, זה קצת קשור, לא ממש, 100,000 איש בשנה יש להם ביטוח נגד חטיפת חזרים. הביטוח הבא הוא נגד פלישת זומבים. אגב, זה אחלה הצעה עסקית, אני מנסה לנצל את זה עוד מעט. אני צריכה כסף, אולי אני אעשה את זה. זה כמו עוקץ ניגריה, זה עוקץ חייזרים? עוקץ חברות הביטוח, אבל זה לא מיוחד. בארצות הברית יש להם גם, יש את האתרים האלה ואת החברות האלה שמתחייבות לטפל בחיות המחמד שלך, אם כשכולם יודעים כאן מה זה הראפצ'ר, מכירים? אוקיי, אז בשתי מילים למי שלא מכיר. אתה מצמיח כנפיים ועולה לשמיים. אם אתה אדם טוב. מה? לא, אם אתה נוצרי מסוג מסוים. אם אתה אדם טוב, אם לא זה... חלק מהנוצרים מאמינים שיום אחד ישו יחזור, במילניום יהיה
ישו יחזור, ואז השמיים יתפתחו, וכל הנוצרים הטובים יעלו השמיימה בגופם ויצטרפו לישו, וקוראים לזה The Rapture, ויש כל מיני מופרעים אמריקאים שמאמינים שזה אוטוטו עומד לקרות, כשאני מדברת על אוטוטו. היא צודקת לגמרי, אבל אני רוצה להוסיף. אז יש פיתוח, יש חברות פיתוח שמתחייבות שאם וכשאתם תעלו השמיימה ב-Rapture, הם יתפלו במחיות המחמד המסכנות שלכם, שישארו נטושות מאחור. אוקיי, שני דברים, אלף, הייתה לנו שאלה מהקהל. כן, זה לא זומבים, זה לא מילה מעליבה, זה מוצרי חיות. PDS, איך הוא מנה? Previously deceased syndrome. מישהו כאן רואה להתפלש? Hardly. כולכם עכשיו, קומו, אופו החוצה, לכו לאינטרנט, תורידו את אינטרנט, סדרת זומבים. אבל לא לאינטרנט של האשכול, יש קופות. סדרת PDS, בריטית מעולה. יש בהוק יהודית. הגונת נועה לא הכירה לי טלוויזיה, הכל אינטרנט, כאילו היא מביאה באמת את סיפורה מאמיתי של סובלי PDS, פרימיוס גידיסיס סינדרום, אנחנו קוראים להם, באמת סדרה משמרת שמצליחה לעשות את הטוויסט עליהם. אוקיי, ודבר נוסף, ליאת נכנסה, תצנזרו. הקטיות האלה לא, הקטיות המדוברות כבר שאמרתי קצת קודם, הן לא מוכרות למאמין שלהם שהחלק מחמד הם נוצרים מאמינים גם, אז הם ילו השמיים בה? אז זהו שלא, מכיוון שזה כאלה מהנוצרים שלוקחים את עצמם יותר מדי ברצינות. כלומר, יש קודם כל, שנייה אני אענה על השאלה הזאת ברצינות, יש אסכולות נוצריות שמדברות על זה שגם הכלב שלך יגיע איתך לשמיים, אבל הנוצרים שאנחנו מדברים עליהם, האמריקאים, הם לוקחים את עצמם מאוד מאוד ברצינות, ולא הם לא מאמינים שלכלב שלך יש לשמיים והוא יעלה איתו השמיימה. זה מאוד מטריד חלק מהם. פט רוברטסון, מכירים, מועדון 700? כן? אז... חסרי חינוך. אז כן, הם מדברים על זה מאוד, מאוד ברצינות, ומאוד לוקחים ברצינות את כאבם של אנשים שעומדים להיפרד לנצח מהכלבים והחתולים העיקריים שלהם. הנה, תראו, זה כלב נטוש, כלב של נוצרי מאמין שנשאר לבד. ואני שואלת אתכם, איך אפשר להיות מאושרים לנצח נצחים בגן עדן אם שמיל נשאר על כדור הארץ? הדרך הכי טובה זה פשוט להצטרף לדעת טרי פראצ'ט ואז אתה הולך לאיפה שאתה רוצה להשתמש. יאה! אנחנו נכנס לדעת פסטפריאלי. לא, אני לא. אני טרי פראצ'ט. שמישהו יזרוק עליה ספגטי על הכופן. כן, אני רעבה, אני רוצה אוכל. אין לי כסף לאוכל. זה חזרה לסשן לשמו כאן התכנסנו בעצם. כן, מה? גיוס תרומות לאייקון, או טוב, ספציפית להדס. לכל חברי הפאנל, מה זה הצמוד עין הזאת? שיחה. אני חושב שבמצב כזה, שבו בעצם אנחנו צריכים להגן על המין האנושי, ומצד שני, הצד השני אין לו מודעות משלו, אין לו מודעות משלו, אין לו רצונות אמיתיים, כלומר, בסך הכל זה מכונה. אני חושב שמין הראוי לעקור להם את הזובים את השיניים בציפורניים, אבל זו התשובה הקלה. התשובה הקשה יותר היא, אם אנחנו מותר לנו לעקור מראש לכל בני האדם את השיניים בציפורניים, כדי שתוכל לוודא שהם לא יוכלו לנשום בת השני. ועל זה אני רוצה להגיד לך שקודם כל, גם אם החניכיים שלך מספיק קשים, קשות, כן, חניכיים מספיק קשות, כך שגם אם יעקרו לך את השיניים, את כנראה תוכלי עדיין, אם תצליחי לנשוך מספיק חזק, תוכלי להקיס דם ולהעביר את הווירוס הזומבי לאנשים אחרים. אז אני לא חושב שמחזה... כלומר, יש מקום לעשות את זה, זה בוודאי טיפול מונע מתאים. אני חושב שזה שלב נכון בתור התחלה, לפחות לדור הראשון שצריך לחיות עם מגפת הזומבים. אני מקווה שבעקבות זה שאנחנו נמצא חיסון, תוך זמן קצר. אני מרואי בקטע הזה, אני מאמינה שמניעה היא הרבה יותר טובה מאשר טיפול אחר כך. אני חושבת שאם אנחנו עכשיו נגדל דור כאנשים חסרי שיניים וחסרי ציפורניים, זה מאוד יעזור לנו להיאבק במגפת הזומבים שקמה עלינו לכלותנו. קודם כל אני בהלם מזה שאני מסכימה עם רועי, אבל אני חושבת שאנחנו יכולים כאן ליצור חזית אחידה שהרבה מכם יסכימו להצטרף אליה. אני חייב להגיד שאולי אם אני אפילו אני אגיד
לא, זה... בבדיקות שנעשו במעבדות סטאר, אז זה כמו וירוס האיידס, פשוט נמצא בריכוז שונה בנוזלי גוף שונים. אז וכאילו אם אתה לוקח לבני אדם השנה טיפוליים, אתה לא מונע לגמרי, אבל אתה מוריד בצורה מאוד רצינית את הסיכוי שלהם להעביר את הווירוס. ואני חושבת שזו תוצאה מצוינת, מצוינת רואי, כל הכבוד, ואני חושבת שבתור דוגמה ומופת, רואי צריך להיות הראשון שיעמוד בתור להכירת שיניים וסיגניים, להראות לנו את הדרך שבאה עלינו ללכת. עולם דיסטופי שבו לכל האנשים עוקרים את השיניים, קראו או על הספר דיסטופי את הנערים החדשה, משחקי הרעב. זה לא דיסטופי. לא, אני אהיה במעמד השליט, אני אוכל להגיד דיסטופיה. אוקיי, תודה. זה היה מטריד לחלוטין, גלי. שאלה נוספת שמישהו העלה כאן. מה היה קורה אם היינו מצלמים את הסרט הבא בסדרת דמדומים באייפון? הגלייזר היו בעצם ניתוצים של הפנים. הדבר הראשון שאני שובר לי בראש עם חלק מהתלבושות שראיתי פה זה שקודם כל זה היה עולה, הדירוג היה עולה לאיך קראתי את זה קודם? NC17. אלא אם כן השפה הייתה עוברת, של ההפקה הייתה עוברת ליפנית, ואז אפשר היה לתת לזה את הרצועת שידור של הלו קיטי. למה? סוף סוף זה היה מצחיק. קודם כל זה כנראה היה הרבה יותר איכותי. חוץ מהתפרות. אתה יודע משהו? אורי ליפשיץ היה משתתף בזה. אני חושבת שבחרת את הדמות הלא נכונה אוקיי, עדת אגב, מה היה התפקיד שלך בסרט? אני לא ראיתי את דמדומים אף פעם, איזה תפקיד יהיה לי? הבחורה אני יכולה להיות הזומבי כי אני מזדהה עם כאבם אבל אני זומבי אם יצלמו את הסרט הבא של דמדומים באייפון, כנראה יהיו שם זומבים. הם לא יכולים להיות הבחורה, כי יש לך יותר מדי הבאות פנים. אני יכולה להיות משהו שמנצנת. הלוואי. תלו את כולם, סליחה. רואי, נראה לי זה מיועד אליך. איך היית משתמש בטוסטר על מנת להביס את סופרמן? איך היית משתמש בטוסטר על מנת להביס את סופרמן? אני הייתי הופכת אותו לסנדוויץ', סתם על הפינה צהובה. זה נשמע לי עתידני פשוט. בסדר, אם אתה שואל, אז... שעשים לי אותו לפנים. בסדר, אז מה שאני... איזה פטריארכי, הבחורה דואגת לגבר, כן? שואלי, תשים לי בבקשה את המיקרופון. אני לא אשאל את שום דבר. בסדר. סופרמן, מי מכיר? רק לוודא? לא שמעתי. יש לך איזה טוסטר? מי מכיר? רגע, לא שאלה כולי על הזו, אני משולשים. זה טוסטר. טוסטר, לא שולשים. אני רוצה לדבר על הסופרמן ועל הקונספירציה. מאיפה הגיע סופרמן? קריפטון. יש אחד שפתח את הסמארטפון עכשיו. אוקיי, הגיע מקריפטון. למה יש לו? למה הגיע מקריפטון? ימינתי שם היה נורא יקר? תשלחו אותו אלינו, לא קרה ככה, תחשבו לו רגע, זה לא הגיוני שתשלחו מכוכב לכת אחד, לא כוכב, אבל כוכב לכת, תחתפתי על זה, כוכב לכת, עם כוכב לכת אחד, תשלחו חללית שבין מקרה תגיע לכדור הארץ, במקום שבו יש לתנות, בדיוק את תנאי החיים שהוא צריך, ואת כוחות העל שהוא צריך, זה לא יכנו, תכנסו את החללית שתנווט לכדור הארץ, זה מוכנן. ומכאן אני רוצה להמשיך לנקודה הבאה, האם נראה לכם שכל הדבר הזה, הגיוני שכל סופרמן סתם
מה הוא עושה? הוא מציל את כולנו. הוא היה לכבוש את כדור הארץ, אתה לא ראית סמולוויל? הוא היה לכבוש את כדור הארץ. אבל אני אגיד לכם גם מאיפה היא מגיעה. אני הלכתי ועשיתי סופרמן, וחישבתי את זה בגימטריה. הוא בשלב זה. סופרמן בגימטריה, לא למי שכנסמארטפון. גימטריה זה 436. תבדקו אותי בסמארטפונים שלכם, תבדקו שאני לא מתבדל. עכשיו, סופרמן, אנחנו חושבים שיש לו קונספירציה. קונספירציה, בגימטריה זה... בגימטריה זה... 611. עכשיו, תורידו 611 מ-436, כמה אתם מקבלים? מי אתה עושה? תוך תמות אנשים. אתם מקבלים 125. ולי זה עולה יותר. 225. אתה מנסה מאוד יפה. נכון, מה? אבל אתה יודע איך הוא יצאים את שער הסופרמן. כל התנסים שלי הפכו לסופרים של טוב שרים. יש מסע שמסתובבת באינטרנט, כאילו חיבור, פוסט, לא יודעת לקרוא לזה, שמסתובב באינטרנט, שלדעתי כתב של לארי ניבן, קוראים לו איש הברזל ואשת קלינקס, והוא מדבר על מה יקרה ללורי סליין, אם וכשסופרמן ינסה לקיים איתה יחסי מין, סמולוויל, הפלאש מנצח אותו כשהוא רק החור. מי קרא את הקומיקים התחרות של הסופרמן והפלאש? ראיתי את זה בטלוויזיה בערוץ של... לא, זה היה לפני שנים באקשן קומיקס, ולדעתי אנחנו קצת צודק, לא שזה היה. בכל מקרה, המהירות של סופרמן היא 4,752 קמ"ש, שזה בערך... זה לא רק בכלל. זה בערך 1,320 מטרים לשנייה. ועשיתי חישוב מהיר, שמה שקורה זה שאם סופרמן, תראו, לוסלנד לא מספיקה, זה העניין, לוסלנד לא מספיק להפרות את לוסלנד פעם אחת, פעמיים, שלוש, עשר פעמים, זה לא מספיק. זה ייקח לכם כמה וכמה דורות במהלך המצאצאים של סופרמן, גם אם יושב את הטלטל הזה, הם עדיין יכולים לדבר רק עם בת זוג אחת או עם כמה, אבל זה לא מסתכל. עכשיו, זה לא מספיק, ולכן מה שסופרמן צריך לעשות זה שבדור אחד, צריך להפרות כמה שיותר חשוב. ועשיתי חישוב, ואני הייתי בגדון ישראלי הבוקר, ואני עשיתי את ספירה מהירה של אזור הקפיטריה, ואני הייתי שם שם בערך ממוצע למשהו במה. יחד עם אז, בדקתי גם בתמה מחמלות ירדתי, הגענו ל-300 נשים, פחות או יותר, בסדר גודל של נתון רפואי. עכשיו, בזמן, ב-1,300 נשים, הולכים למצעים של 20 מטר מכל אחת מהן, אז אם אתם מרגישות פתאום, בום! איזה כיף!
חברים, מחיאות כפיים, נראה לי. יצירת הצאצאים הרצויים ביותר, זה גם ייוולד לכם ילד, וזה גם ביבו בייץ. האמת שזה הרבה יותר קל, ב-300 נשים האלה, לא אישה אמיתית, בובה, זה טוסטר. התשובה האובייסט, את מה שאמר, זה פשוט לשים בטריה מקריפטונייט, אבל אז בעצם לא יכולה להתקרב וזה תהיה בעיה. הדרך הכי טובה לעשות זה בעצם להרעיל את הטוס של ארוחות הבוקר של לואיס ליין, ואז ספר מנימות משברון לב. כי זה דמדומים או משהו. התסריטאים של סמולוויל אגב חסכו את כל העניין הזה בזה שהם אמרו אוקיי לצורך הפרק הנוכחי בת הזוג המיועדת פשוט מקבלת את הכוחות שלו וזהו. רגע, זה קומדיה שבה כל הסרט הוא מתקשר לכל אנשים לספר להם שיש לו מטלת מין. אל תתן גרופמן איתו, אתה רואה את הספורט, זה טוב. אוקיי, תודה רבה לרועי ולתחום המחקר החדש של הגימטריה. עכשיו אתה דוקטור, דוקטור, דוקטור. חובש, חובש. אחר כך אני אבדוק עם אחד עסקים וחוויות רועי בקזחסטן. טוב, שאלה קצת יותר. הקרנה של בורא? גלי. איפה היה דוקטור רוב השואה? איפה היה? דוקטור רוב השואה. אני עומדת לענות את זה ברצינות. זה שאלה, אנחנו לא הראשונים שחושבים על זה, השאלה הזאת כבר עלתה בתוך הקונטיניויטי של DC למשל, השאלה הזאת עלתה. הרי היו סופר גיבורים בזמן מלחמת העולם השנייה, ונלחמו עם האלה עם חוסר. והייתה במקביל השואה, ונשאלת השאלה, איפה הייתם כולכם כשהיהודים הובאו? להשמדה, והתשובה שניתנה לזה בתוך העולם של DC זה שהיטלר, שבין השאר התעניין בקישוב ובעל טבעי, יצר מעין מסע כאילו פורס פיום שמגן על כל יבשת אירופה מפני כל הסופר גיבורים וסופר הכוחות שיש בהם בצד של האלייט פורס בצד של ה-DC. ואותו מגן מנע גם מדוקטור הו להיכנס לאירופה ולמנוע את... זה אותו היטלר ש... מזל שכך, אחרת לא היינו זוכרים לקרוא את הספר הנפלא The Iron Ring של סופר המדע הבדיוני הצעיר והמצליח. כן, זאת השאלה, היי, גם שאתה לביתי את השאלה של דוקטור רוב. לא, זה נכון, דוקטור רוב היה בשואה. היה דרך אגב מישהו קרא את הקרוס אובר של דוקטור רוב עם סטאר טרק? אני כאילו, אתם מאוד מאכזבים אותי בתור קהל. אני חייבת לסיים. אבל דוקטור רוב בשואה. אורי ניסה לדוקטור רוב, דוקטור רוב. נכון. בסדר, והבת של אורי ניסתה להרוג אותי. בסדר. אוקיי. אתם תראו, שנייה, ציטטה האחרונה מריפרסון, I was on my way to a disabled gypsy bar mitzvah, and then I found myself, geez, the third life is a bit rubbish, isn't it? לא, שבודאי, אל תתנו לגלי לדבר. אל תתנו לגלי לדבר.
בגלל שהוא יוכל זמן הכל. גם טוב הוא נמצא בכל הזמנים ובכל המקומות באותו זמן ולא באותו זמן. אני לא ממש במקים כל זה, אם יש כאן דיסקאי בבקשה. חוץ מבניו יורק ב-1930, שאורי ואיינו מצאו את עצמם, כי לשם הוא לא יכול להגיע, כי סיבות. סיבות! עוד לא סדרה, עוד לא עוד סדרה. איך להכיר את בן, בת או אחר, זוג בכנסים, הדרך האידיאלית ביותר? להכיר בן או בת זוג, או אחר זוג, מה שזה לא יהיה? לאיזה מטרה? למטרה שכל הקהל הזה תוכל לשמוע. אייקון. אז ככה, כשאני רוצה למצוא מישהו לכם לשחק איתו דוקים באייקון, אז מה שם? אני מסתובבתי לא אחת סיום שלי. לפני כמה שנים השתתפתי במכירה פומבית של רווקים, רווקות ושאר אנשים פנויים מנקבעים מגדרים. לא, אני מכרתי, אז זה הייתה דרך מצוינת. רגע, רואי, אתה לא מסתובב באייקון תמיד עם הרמה של בלונים? כן, זה... אוקיי, שלב א', למצוא מישהו או מישהי או אחר בקוספליי ממש מגניב, שגם נראה לך ממש חמוד. שלב ב', תציידו בסמארטפון ולכו תבדקו בוויקיפדיה כל מה שאפשר לדעת על הסדרה הזאת. שלב ג', תמצאו איזה שבוע ששאל שוב סיכוי שהבן בת זוג האחר הזה יודע, ותלכו לה ותגידו, היי, ידעת שבשנת 1965 ההוא עשה את זה, ואגיד לכם, מה היו, אתם כאלה מדהימים, איך אתם מדהים את זה? ואז תוציאו את זה. זה בעצם הרוקסטאר של אייקונים המרצים. אז נכון, אחרי כל הרצאה כזה כולם באים אליו, אם אתה ניל גיימן, כזה תחתום לי במקומות ש... או אם אתה ניל גיימן, קטינים אצבעות באוזניים, תשכב איתי, כאילו. לא. אני אומרת, אני מבין שהאייקון הבא בעוד שנה, סדנה של אומנות אומניות. שהיא אומרת דוקטור הוא, למה היא מתכוונת? זה הרעיון, כאילו, אנשים יוצאים מההרצאה ואז יש להם מה לדבר, וואו, איזה הרצאה מזעזעת, זה היה רועי, היה כאילו, על הפנים, וגלי בכלל, וככה הם יכולים לפתח שיחה, זה רעיון יפה. וככה אני ורועי יכולים ללכת ולשחק דוקי. זה כן השכנונים, צחקו מנשקין או משהו, מה דוקי? אני שמעתי למישהו שואל מה זה דוקי? אני לא יודעת. אגב, שמעתם שיש סרט על טטריס? כן. לא, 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 יש טריילר ביטולי על טטריס, ועכשיו עושים את הסרט האמיתי על טטריס, שזה נורא עצוב שפרודיה הופכת למציאות, זה כמו אייקון. אוקיי, סרטי שר הטבעות והאוביט של פיטר ג'קסון, מזימה סודית לפיתוח ענף התיירות הניו זילנדי. בקצרה? ברור. כאילו, אתה צריך למכור מדינה שיש לה כבשים, קיווי וטרקים. אז תעשה סרטים של 9 שעות, אתה פשוט ללכת לאן שהוא בנופים מדהימים. אני דרך אגב ידוע בתור מקלקל שמחות די גדול בקטע הזה, מי שמכיר אותי, אני כאילו פוסק בוויז'ואל אפקט, ואני פשוט יודע להגיד שרוב הנופים שרואים בסרטים האלה לא באמת קיימים. כאילו, סבבה, צילמתם בניו זילנד את האגם הזה, את ההר הזה, את השמיים האלה, חיברתם את זה ביחד. זהו, דרך אגב, אחת מהסיבות שצילמו שם באמת את ההוביטים, רואים שם הרבה הוביטים, כי בתכלס ניו זילנד לא עד כדי כך גדולה, אז הם רצו
ניסו לצלם שם כאילו אנשים קטנים כדי שיחסית אליהם ניו זילנד תראה עוד יותר חזק ידיים ומרשימה. בממשלה של ניו זילנד שהיה ממונה להוציא מזה כמה שיותר כסף. אני לא צוחקת. אז אני בטוחה דרך אגב שהוא אחד מהשרים הכי מצליחים ומוצלחים בהיסטוריה של ממשלות ניו זילנד. הוא היה שר הטבעות. זה כמו התואר דוקטור, שר הטבעות. פסיכו-היסטוריה לעומת עתידנות. מדוע ולמה? אתה רוצה לצאת החוצה? יופי. טוב, בוא נראה. פסיכו-היסטוריה לעומת עתידנות. לעתידנים אמיתיים אין. נשים יפהפיות, אומניות, גם אומניות לחימה עם שתי חבורות שחורות בכל אומנות לחימה אפשרית ורובוטיות. ורובוטיות. מדעניות אמיתיות? מדעניות אמיתיות יש. אוקיי, בוא נראה. עתידנים אמיתיים יכולים להשפיע על עתיד באמצעות המילים שלהם, לא באמצעות כוחות המחשבה שלהם. זה חשוב. פסיכו-היסטוריה היא מדע סודי, שרק מעטים שולטים ברזיו, וגם הם בזכות שרובוט מלפני 20,000 שנים סיפר להם בדיוק מה הם צריכים כדי לפתח את התחום. עתידנים אמיתיים מפרסמים בז'ורנלים עם ביקורת אמיתיים, זה לא קל. לפסיכו-היסטוריונים אין שום בעיה להתערב בחברה כדי להתאים את העתיד לתחזיות שלהם. לעתידנים אמיתיים אף אחד לא מקשיב. פסיכו-היסטוריונים צריכים לדעת הרבה מאוד סטטיסטיקה. בממוצע גם עתידנים. פסיכו-היסטוריונים יודעים להתחבא ממש ממש טוב. עתידנים מופיעים באייקון בכל הזדמנות. זה אומר שגם הם יודעים להתחבא ממש ממש טוב. וגם בטלוויזיה בכל הזדמנות, ושוב אף אחד לא מקשיב להם. בערוצים שאף אחד לא מסתכל בשעות שלהם. היי, ערב חדש, ערב חדש. ערב חדש, חמש בערב. בערוץ אחד. של המדינה. סבתא שלי ראתה את זה. התקשבתי אליה, באולפן. טוב, אני חושב שבזה סיימתי את כל מה שיש לי להגיד על פסיכו-היסטוריה ועתידנות, אבל עכשיו אתם צריכים להשלים. פסיכו-היסטוריונים הם? פסאודו-מדענים! פסאודו-מדענים, ועתידנים הם? שרדנים! הולך לכתוב מדריך לעתיד, ספוילר. מדהים! אתה פשוט ההשפעה שלך עליי. על פסיכו-היסטוריונים כותבים סדרות מדע בדיוני, ועתידנים כותבים ספרים חדשים. רואי, אתה יכול להשתמש בלוח גם כדי להכות אנשים שונים. לא, הוא לא מחליט. לא לגעת במסך. אני אפילו לא הייתי בעל כזה, ואני יודעת. אוקיי, זה לא היה אייקון. בזמן שרואים, נכין את השקף הבא בפרסומת של המדריך לעתיד. מנה את הטעויות בהרצאה של עינב אגן, בקיצור. הטעויות בהרצאה של עינב גן גלילי. הטעויות של עינב גן גלילי? לינוקס. אוקיי. לקח לי שתי שניות להיזכר, אני אדם את המדהים, אני לא... הזיכרון כבר לא משהו. זה תתבע אותנו. האמורה ידועה ובחוסר סופרות מסוים שלה, בצדק או שלא בצדק, לכאורה. ולכן... ולכאורה בהחלט אנחנו לא יכולים לדבר על שרלטנים. עתידנים ואו עינב כאן. דניאל, אתה יודע מה כתבתי כאן בשלט? במילה אחת, אתה יודע מה כתבתי כאן בשלט? יש שם שתי מילים. אתה יודע מה כתבתי כאן בשלט? המדריך. אתה יודע כן או לא? אתה יודע? פוצי. עתידן. תודה.
מדהים. זה יכול להיות צריך להגיד את שיווקי, לכנס הבא. הוא עושה את זה מעובדת. הוא עושה מהולדת, לילדים, הפעלות, משחקים, קניון עם כל חול המועד, רואי את הזנה. אוקיי, איך לקחת אדם רגיל ולהפוך אותו לגיק? הדס. קודם כל צריך להתחזות לבן אדם רגיל כדי שלא יעלו עליך בזמן שתדור אותו לייקון. זה קצת קשה להתחזות לאדם רגיל, להתעניין כאילו בחתונה של לינט ו... וכאילו בכל מיני דברים כאלה, ולהכיר שירים של משה פרץ. אנשים חושבים שאני אוהבת, שאני כאילו שומעת משה פרץ כי אני אוהבת אותו, אבל זה רק בשביל לגרום אנשים לאייקון, כאילו עוד אנשים. אז... לא, לא, כל הרעיון הוא לקחת אנשים רגילים ולהפוך אותם לגיקים. אז אתה הולך להופעה של משה פרץ. סליחה רגע, שאלה, לי יש שאלה. אנשים שבאים לאייקון. הדס, שאלה לי לך, למה שאני ארצה לעשות משהו כזה? כאילו רוב החיים שלי בנויים סביב הניסיון להתרחק כמה שיותר מאנשים... כי מה שפרץ זה זמר נהדר. כמה שיותר... וגם דודו ארוך. ובאייקוניסטים, ואנשים אחרי לדבר איתם. אז למה שאני... לא, אנחנו רוצים לקחת את האנשים הרגילים ולהפוך אותם לאייקוניסטים ואז להשתלט על העולם. אלא אני מתשמע, אם צריך... למרות להשתלט על העולם, מה יהיה אפשר שם פה? זה לא תהליך שהם עוברים כאילו בעצמם, אני כנראה לא באמת רוצה לדבר איתם. לא, האמת הזה היה אמיתי. יש לי מישהי עם שאלה. אנחנו יכולים להרגיש שהם יודעים עליהם בכל מקרה. כי אנחנו לא יודעים עליהם בכל מקרה. בדיוק. ואז בעצם... צריך לחפש שירים במוזיקה מזרחית ולהבין את תמות המדע הבדיוני שקיימת בהם. אחת השירות שאני הכי אוהבת היא של עומר אדם, תגידי כמה זמן אבא שלך גנה. זה בעצם סיפור על עושה בזמן שהיה פעם גנן, ואז... טוב, אני לא אספר את זה. זה מזכיר לי, אני מתנצלת שאני מתעקשת להיות... כן, זה שיר, ברור שזה מתחרט. סיפור הזומבים. זה עוד סיפור על ניצול זומבים על ידי התנועה הקפיטליסטית שאת שולט? לא, ממש ממש לא. זה סיפור אקזיסטנציאליסטי על זה שכל העולם הוא בעצם בן אדם אחד. זה סיפור נפלא על מישהו שמגלה שהוא בעצם האמא של עצמו, האבא של עצמו, הוא עצמו, הבן אדם שמגייס אותו לקור של העתידנות. ספוילר. זה סיפור בין 60 שנה, אוקיי? זהו, קריסטל מאט היה אוקי בתקופה ההיא. בכל מקרה, All New Zombies של רוברט פליינינג הוא סיפור המסע בזמן האולטימטיבי, לכו לקרוא את זה. כן. נקסט. דרכי התגוננות מול מלהקת עקשנית של האפה והחנון שמסתובבת עכשיו בפנים. שיר למוזיקה המזרחית? אוקיי, אני רואה שאתם לא הולכים להתגונן, מישהו מכם. רואי, אולי אתה שיהיה בעונה הבאה? הוא לא. אחרי ההרצאה הזאת, תבדוק את הסטטוס הזה שוב. זהו, כלומר, זה קצת... זה לא הולך, זה הולך גם אם יש גם שיער ארוך כדי שיהיה אפשר לעשות את ה... ככה... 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 עתידו, עוד 15 שנה לא היה לך שיער. הדס, בכלל יכולה נראה להחליף אותה בתפקיד, לא לכתוב ספר. מה? יכולה לכתוב ספר על עתידנות, על העתיד. לפחות של רועי. השוק באייקון גדול מספיק בשביל שנינו. האם? Dimension isn't big enough.
המימד הזה לא מספיק גדול. גלי, את גם עכשיו את רוצה איזה קטע כזה של מישהו שאל שאלה, אז תרשי להם רוצים לדבר לפעמים? שהם מבקשו מאוד יפה, כאילו בינתיים אני לא רואה אף אחד כאן מצביע כדי לקבל מבין רשות דיבור. אז בואי ננסה, האם פולמוס במדעי הרוח שווה פחות מהפולמוס על פלוטו? אני לא יודע, מישהו אחר כתב את זה. האם מדעי הרוח זה מדע? מדעי הרוח זה מדע. האם זה שרלטנות? מדעי הרוח זה דרך לעשות את איזה ליפות. כן. אופטימיות, כן. נסיכות דיסני של העתיד. הרבה אנשים פה מתעסקים בעתיד הנוח. תן יואב אתה. פרינסס ליה? אתה יושב בפאנל של אייקון ואתה לא יודע מי. עוד מעט נסיים, תחזיק מעמד. סיפורי אהבה שיותר גרועים מדמדומים. יותר גרועים מדמדומים. דמדומים שתיים. אייקון, איפה טעינו? בנו ילדים. ירדנו מהעצים. זאת שם, שם שורש הבעיה. כמה עצים היו בעיה? לצאת מהאוקיינוסים. שם התחיל הפוסקוסה. אני לא רואה מה קורה שם. 5 דקות. זה היה מאוד דיסקרטי עד הקטע שבו צרח. Thank you.
אני מזכירה שמצלמים הכל ויש סוכנות ביום בישראל, תיזהר. כן, יסודי. עד עכשיו. מה? אני כנראה לא הייתי קטנה מתי שאתה היית קטנה. את כנראה לא הייתי. הייתי ממש, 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 ממש קטנה. ממש, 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 ממש קטנה. והיה לי שיער. הכי זקן בחדר זה הבחור שזוכר את עודד מנשה. סליחה, אבל איך? איך אתה יכול לדבר על עודד מנשה שיש לנו את טל נוסרי? יש לי שאלה. אם מישהו יודע מי נמצא יותר זמן בערוץ הילדי, טל מוסרי או עודד מנשה? עודד מנשה. טל מוסרי היה יותר שנים. עודד מנשה. כן, טל מוסרי. טוב, מרצים יקרים. הוא עדיין נושא אחרון מבחינתכם. ילדים. אחד, חתולים כשליטי היקום. ושני, יתרונות ההנגובר. רק הסבר קטן, הנגובר זה מה שקורה כשילדים מסוימים באים לפסטיבל מסוים, ישנים בלילה במתחם, שותים, וזה מה שהם מרגישים במחרת. ולמי שלא מכיר את המילה באנגלית, זה חמרמור. ונראה שהבחור בשורה הראשונה הולך לסבול מזה מאוחר יותר. אני יודע למה בעיה חמרמורת חמרמורת, כי בארמית חמר זה יין. וצריכים לסיים. כן, הנושא האחרון. לא, אנחנו נורא מסתערים. לא, לוקחים אותו, מישהו מהם עליכם. שתי מילים על הנגובר. עד שלא הייתם באבו דאבי, שיקורים מתחת, באמצע המלון המפואר ביותר בעולם, שרועים על שירותים שהכל מלא בשיש, מנסים לכבד את האסלה ולהבין איך לעזאזל הצלחתם להשתכר עד כדי כך במדינה מוסלמית, לא חוויתם הנגובר מלכם. רואי, זה מה שעשית בכזה סתם. אבל יש מה הרגוע שאני מוכרח. תודה רבה למחשיב.